שלום לכל ההורים והתלמידים, כאן מאור רז, ואני רוצה ללמד אתכם היום את השיטה לפתור תרגילי כפל בצורה הכי קלה שיש, החל מכפולות של 6. אז לשם כך אנחנו צריכים לזכור 3 כללים חשובים. הראשון הוא מרימים אצבעות, השני מחברים והשלישי כופלים. בואו נתחיל. ניקח את התרגיל 8 כפול 8. כל יד שלנו מייצגת מספר אחר. היד הראשונה את המספר הראשון, היד השנייה את המספר השני. וכעת, כדי להראות 8, אנחנו צריכים לזכור שכל אגרוף שלנו כבר שווה 5. יש בתוכו 5 אצבעות. אז עכשיו, כדי להגיע ל8, אני מתחילה להרים אצבעות עד שנגיע לספרה שאנחנו רוצים. אז יש לנו כאן 5, 6, 7 ו8. אותו הדבר אני עושה ביד השנייה. האגרוף שלנו כבר שווה 5. אני מתחילה להוסיף אצבעות. 6, 7 ו8. כעת אנחנו עוברים לשלב השני. אחרי שהרמנו אצבעות, אנחנו צריכים לחבר ביניהם. כל אצבע שהרמנו היא בעצם שווה 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60. אני רוצה שתזכרו טוב את ה-60. כעת אנחנו נעבור לאצבעות הקטנות. בטח אתם שואלים מה עושים איתם. אז האצבעות הקטנות שלא הרמנו, אנחנו ניתן להם איזשהו פיצוי. אנחנו נכפיל את היד הראשונה ביד השנייה. אז כעת יש לי כאן 2 ואני מכפילה אותה בשתיים האחרות. 2 כפול 2 שווה 4. ולכן 8 כפול 8 יצא לנו 64. עכשיו זה החלק שבו אתם פותרים איתי ביחד. בואו ניקח את התרגיל 9 כפול 8. כדי להראות 9 ביד הראשונה, אני זוכרת קודם כל שהאגרוף שלי שווה 5, נכון מאוד. בואו נוסיף אצבעות עד שנגיע ל9. 5, 6, 7, 8 ו9. היד השנייה תציג לנו את המספר השני. יש לנו כאן 5. בואו נוסיף 6, 7 ו8. מה אנחנו עושים עם האצבעות שהרמנו? אלו הן עשרות, זוכרים? אנחנו צריכים לחבר אותם. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. והקטנות המתוקות, אנחנו נכפיל ביניהן. 1 כפול 2 זה 2. אז יש לנו כאן 72. זה הכל. נו, אהבתם? מוזמנים לכתוב לנו בתגובות מה חשבתם על השיטה, לשלוח לנו סרטון של הילדים שלכם פותרים תרגילים, והכי חשוב, תעשו לנו לייק לעמוד כדי שתוכלו לקבל עוד חומר ועוד תוכן מעניין לילדים. אז לשם כך אנחנו צריכים לזכור 3 כלבים. למה כלבים?